תמונת היום שלנו היא למעשה דיווח של ריקלינינו היקר שהתלווה לראש הממשלה בביקורו בלונדון. וריקלין, מה אתה מדווח לנו? בוגל. לקראת ערב מסתיים היום הראשון בביקורו של בנימין נתניהו כאן בלונדון, אחרי מפגש עם תרזה מיי, ראש ממשלת אנגליה, ואחרי מפגש עם בוריס ג'ונסון, שר חוץ של אנגליה. כל המפגשים האלה עומדים בעצם בסימן של הצהרת בלפור, גם בשיחה עם תרזה מיי, שבה היא הייתה צריכה לתת משקל נגד, והיא קרה כמובן לפתרון שתי מדינות, ולדבר עם הפלסטינים, כי הרי האנגלים הם אלה שנתנו את המתנה הגדולה לתנועה הציונית, הכרה הראשונית בזכות לבית יהודי בארץ ישראל. ואחרי זה בפגישה עם בוריס ג'ונסון במשרד החוץ, הם היו בשולחן שבו נחתמה ונכתבה ההצהרה הזאת. כן, אין דבר מעצבן יותר מאשר לראות את ריקלין בלונדון, כאילו למה הוא ולא אני. עוד דבר שהוא דיווח לנו למערכת הפטריוטים, זה שהיועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט כתב לממשלה הגרמנית שהדרג המדיני של ישראל אינו חשוד בשום פרשה שהיא, שזה סוג של... הנה, אוקיי. אתה עוד מפעמת בך תקווה שיהיה יצא משהו מצא ללא. את מכירה אותי הרי, אבל רגע, אבל אם יצוצו ראיות חדשות, חכות מיוצגים. וואי, כמה אתה מתפלל לזה. ממש לא. זה מדהים שצריך לחזור על זה, אבל באמת שצריך לחזור על זה כל כך הרבה פעמים. זה לא תופס. באמת, אנחנו כאילו מנסים להרבה פה מים. לא, צריך להגיד את מה שאני אמר כאן. פרשת הצוללות מתה. מתה. לפחות מבחינת נתניהו, לפחות מבחינת הדרג המדיני. למה אני אומר מתה? כי מה אמרו לנו? אמרו לנו שזה בגידה בביטחון של המדינה. שזה פרשת השחיתות הגדולה ביותר במדינה. ערוץ 10 קנה מודעות ענקיות בעיתונים. דרוקר כבר העמיד עצמו מועמד לפוליצר, ובסוף נשאר... עברו כבר ל-14 אפילו. אין לי איך להסביר בכלל את המשגל הנסוג הזה. אין לנו מספיק שמאלנים פה בשביל לחגוג על זה, אז בוא נלך לימני. תשמע, אנחנו מציינים היום, ונתניהו נמצא בלונדון, בשביל לציין 100 שנה להצהרת בלפור, שזה יסוד היסטורי והסכמה בינלאומית שמעניינת לך את קצה הקפקף הלאומני שלך. לא, אבל אני חייב להגיד משהו, כי אפרופו לונדון, אני שמעתי השבוע את רזי ברקאי מדבר, ואומר, הוא הולך לחופשה בלונדון, לבילוי בלונדון. אז לא, הוא הולך לביקור חשוב בלונדון ועושה דברים חשובים בלונדון. עם כל המחלוקות שלי כנגד נתניהו, יש דברים טובים שהוא עושה בלונדון. אה, באמת? כן. יום אחד יורדש באמת, אבל... צריך לסגור את התוכנית עכשיו, אם בא. חוגגים יום הולדת לשרה בלונדון. באמת? כן. 59. ממש זה בטח יצא במקרה, נכון? ארי, תראה, אנחנו... הם תכננו שמאה שנה לבלפור יצא ליום הולדת שלה. ארי, אנחנו באמת, זה שמחה גדולה, העניין של הצהרת בלפור, אבל זה לא, אתה חושב, בסופו של דבר, שמסמך מלפני 100 שנה, עם כל השמחה שבטח הוא הביא אז, היו באותו אזור הסכמי סייקס פיקו שיצרו את המזרח התיכון בצורתו די דפורמטיבית כפי שהיא עכשיו. זה משהו שיש לו איזושהי חשיבות עכשיו להצהרת בלפור? לאנשים שיש להם חשיבות לדגל ולסמל, אז בוודאי. אני הרי איך את אומרת, ניאליסט, אנרכיסט. אני דגל וסמל לא מרגשים אותי. אבל אלו החומרים שמהם בנויות מדינות, ומהן בנויות תחושת הלאום של חבריי. הלאום, הלאום, הדגל, זה מאוד חשוב. אז בטח שזה חשוב, נכון איתמר? תחושת הלאום שלי בנויה על 4,000 שנה של היסטוריה, ועוד 2,000 שנה של פסחים. לחזור למקום. אה, בלפור לא חשוב, נכון? חיים ויצמן, המפאיניק שלך, בלפור לא חשוב. לא, זה ציון דרך. אני אגיד לך למה זה חשוב. תראה, חבר הכנסת ג'בארין, ברשימה המשותפת, אמר היום, הצהרת, אני חושב, הצהרת בלפור מקבלת היום ביטוי בחוק הלאום היהודי שמנציח את העליונות היהודית. ההצהרה יוצרת אבל היסטורי לערבים שלא הוקרה עד היום בידי בריטניה וישראל. א', זה רק מוכיח כמה הטיעון שלהם מפגר, ואני מסכים איתו, יש עליונות יהודית על ארץ ישראל, כי היא שייכת לנו. ודאי, זה מה שכתוב. נכון? ברור, אלוהים אמר. נכון? מסכים איתך. נכון? ודאי, איזה שאלה. אנחנו עם הנבחר. ודאי, איזה שאלה. ברור, אלוהים אמר. תאר לך, אז למה הוא לא אמר גם כל אירופה? אחרת אם לא, אין לך מה לעשות בשכמוליס. לא, זה אני מסכים איתך לחלוטין. זכותנו על שכמוליס כזכותנו על חברון. מסכים איתך לחלוטין. אנחנו...